לעשות. טוב, התחלתי. אז שיעורי בית, מה שהיה זווית אלפא, מה לא רואים? למה? עכשיו רואים. טוב, זווית אלפא, זווית בטא. ממה מתחילים פתרון של שאלה כזאת? מזיהוי, שלום. מזיהוי אילו גופים פועלים על הגוף. בוחרים נקודה כלשהי, נקודה כלשהי שהיא נשארת במנוחה. אני בוחר נקודה הזאת. אילו גופים פועלים על נקודה הזאת? גופים. יש חוט, יש חוט אחד, אני אקרא לזה חוט אחד, חוט שתיים ומשקולת. יפה. אילו כוחות מפעיל כל אחד מהגופים? חוט מפעיל, איך נקרא כוח שמפעיל החוט? מתיחות, באיזה אות מסמנים אותו? טי, כיוון של הכוח מתיחות? בכיוון החוט, יפה. אז זה טי אחד. אותו חוט, אותה מתיחות, כוח מתיחות בכיוון החוט, הלאה. בדיוק אותו דבר בכיוון טי שתיים. כאן החלק הזה, הכוח כאן זה טי שתיים. משקולת. איזה כוח מפעילה המשקולת? כוח הכובד. היא צמודה, אז אני רושם, תראו, כעיקרון זה ככה, כוח הכובד שפועל על המשקולת הוא שווה ל-MG, אבל אני יכול להעביר כל וקטור, כל עוד, אני לא משנה גודל וכיוון שלו, אני יכול להעביר אותו. אז אני פשוט אצייר את ה-MG לא מנקודה הזאת, אלא מנקודה העליונה, שיהיה לי יותר קל, נקודה הזאת. MG או איך שזה נתון לנו בספר, זה W, משקל. נתון ישר משקל, לכן במקום MG אני אכתוב W. וקטור, וקטור, וקטור. שאלות עד כאן. מה זה W? W זה משקל, 100 ניוטון. מה שכתוב בספר, 100 ניוטון כתוב על המשקולת עצמה. אם לא נתון, אז אנחנו חושבים את המסה. כן, אם לא נתון, אז מסה כפול G. שאלות עד כאן? הכל בסדר. הלאה. חוק ראשון של ניוטון, ספירת מלאי. ספירת מלאי, אני מציין את כל הכוחות שפועלים על הגוף, בלי כיוונים, בלי שום דבר, והכל עם פלוס, ועם סימן וקטור. כלומר, אני בוחר כוח אחד, למשל, אני מתחיל מ-W, W, וקטור, ועוד T1 וקטור, ועוד T2 וקטור, כל זה שווה ל-0. למה 0? מנוחה. מנוחה. עד כאן? ספירת מלאי. ספירת מלאי, שימו לב מה אני עשיתי. אני עברתי בדרך קבועה. כלומר, התחלתי מכוח הזה, הלכתי לפה, הלכתי לפה, וראיתי שאני חזרתי לאותה נקודה, זהו. אל תנסו לחפש כוחות ככה, אחד-אחד, בצורה אקראית. תמיד תלכו בדרך או בכיוון השעון, או נגד כיוון השעון, וככה לא תפספסו כלום. המשמעות של המשפט הזה, ממש ספירת מלאי, כדי לא לפספס אף כוח. הלאה. אחרי שרשמנו שלב הבא, מי זוכר שלב הבא? מערכת צירים. אני בוחר ציר X רגיל, אוי, למה זה כזה חלש? ציר X בכיוון הזה, וציר Y מאונח לו. אין כל כך משמעות לאן לבחור כיוון חיובי מעלה או מטה, כי הגוף נמצא במנוחה. אחרי שבחרתי צירים X ו-Y, אני צריך למצוא שקול הכוחות בציר X ושקול הכוחות בציר Y. כלומר, סיגמה FX. כדי למצוא את סיגמה FX, אני אגדיל את התמונה. איך אני מוצא סיגמה FX? אני הולך לפי ספירת מלאי. ראשון, W, משקל, על ציר X. אם, איך אפשר למצוא רכיב? תארו לעצמכם שפה למטה יש פנס. פנס שהוא מהיר, ככה, שהוא מהיר על כוח W, שהוא כלפי מטה. מה יהיה גודל של צל שלו על ציר X? אפס. אם כוח מאונח לציר, הרכיב שלו שווה לאפס. אז אם אני רושם כאן סיגמה FX, סיגמה FX, נקודתיים, W שווה לאפס. הלאה, T1, T1, איך אני מוצא רכיב שלו על ציר ה-X? כן, כן, מה? שנייה. אם כוח מאונח לציר, הרכיב שלו שווה לאפס. אם
אני אומר שכוח W שהוא בציר Y, הוא מאונח לציר X, לכן רכיב של W על ציר X שווה ל-0. בסדר? הלאה. T1, איך מוצאים את הרכיב? מורידים אנך. אם אני צריך למצוא רכיב על ציר X, אז אני מוריד אנך על ציר ה-X. כאן 90 מעלות. זווית הזאת בטא נתונה לנו. זווית הזאת גם בטא, כי זווית מתחלפת. אני צריך למצוא את הרכיב X, הנה, החלק הזה. למה הוא שווה? T1 קוסינוס בטא. אז T1 קוסינוס בטא. בכוונה לא כתבתי סימן. איך אני יכול לזהות את הסימן? אם אני הולך מתחילת הרכיב לסופו, ובזמן הזה אני מתקדם בכיוון חיובי של ציר ה-X, הרכיב הוא חיובי. לכן כאן פלוס. המשך? הלאה. סיימתי עם T1. זה היה רכיב של T1. T2. T2 נמצא בצד השני. אותו סיפור. מוריד אנך על ציר ה-X לבריאות. כאן 90 מעלות. הזווית הזאת היא זווית אלפא, אז גם זווית הזאת היא זווית אלפא, לבריאות. עוד אלפא וזאת בטא. אז, אם אני אמשיך את המשוואה, כאן זה יהיה. T2 קוסינוס אלפא חוזר. אם אני הולך מתחילת הרכיב לסופו, ובזמן הזה אני נע נגד כיוון חיובי של ציר ה-X, אז הסימן הוא מינוס. ושקול הכוחות שווה ל-0. שאלות עד כאן. כן. כי גוף נמצא במנוחה. חוק ראשון של ניוטון, אם מערכת נמצאת במנוחה, אז שקול הכוחות שווה ל-0. שלב הבא, סיגמה FY. סיגמה FY. נתחיל. W הוא נמצא על ציר Y עצמו. לכן אין כאן לא סינוס, לא קוסינוס ולא שום דבר. אבל ה-W הוא נגד כיוון חיובי של ציר Y, לכן זה מינוס W. שלב הבא. T1. אני רוצה למצוא רכיב של T1 על ציר Y. אני מוריד אנך מקצה של T1 על ציר ה-Y. אם זאת זווית בטא, גם זאת זווית בטא כמתחלפת. כן. הירוק, הוא לא יהיה פשוט שווה, כאילו, האנך, הוא לא יהיה פשוט שווה לאנך. הירוק הזה? כן. כן, הוא יהיה שווה. אפשר, נכון. אם את רואה את זה ככה, זה בסדר גמור. אוקיי, אז אני צריך למצוא את הרכיב הזה. אני אתחיל דווקא לשם שינוי מסימן. אם אני הולך מתחילת הרכיב לסופו, ואני נע בכיוון חיובי של ציר Y, אז הרכיב יהיה חיובי. אם הוא נמצא מול זווית בטא, אז איזה פונקציה זאת? ממול. סם קל, סינוס ממול, קוסינוס ליד. אז אמרנו פלוס, כי זה בכיוון חיובי של ציר Y, ואז T1 סינוס בטא. הלאה. המשך. T2. אותו סיפור. אני מוריד אנך מקצה T2 על ציר ה-Y, וגם פה מתחילת הרכיב לסופו אני נע בכיוון חיובי, לכן סימן פלוס. אם זאת זווית אלפא, גם זאת זווית אלפא. אם זה ממול, אז איזה פונקציה? סינוס. אז ועוד T2 סינוס אלפא, וזה שווה ל-0. סיימנו. בזה פיזיקה הסתיימה. מפה רק מתמטיקה. שאלות עד כאן. עשינו עוד פעם שלבים. אחד, זיהינו גופים שפועלים על גוף מסוים או על נקודה מסוימת. אחר כך סרטטנו כוחות. ספירת מלאי בצורה וקטורית, הכל עם פלוס. ציר X, ציר Y, פירוק לרכיבים. מפה מה שנשאר לי זה להציב מספרים. זוויות נתונות לי? 60, 30, אלפא 60? אלפא, נכון. אלפא שווה ל-30 מעלות, ובטא שווה ל-60 מעלות. אוקיי, אז זה מתחיל להציב מספרים. מה אני צריך למצוא, T1 ו-T2? כן.
רגע, כן. אז מתחילים. מה? משקל יש לי, W. אני לא כתבתי, נכון. W לא מינוס 100, W שווה ל-100 ניוטון. לא, המינוס, בהצבה כן. הדרך הכי פשוטה כאן זה באמת לבטא משהו ממשוואה אחת ולהציב למשוואה אחרת. אז למשל, אני מבטא את T1 ממשוואה ראשונה ומציב את זה ל-T2. לעשות מתמטיקה או שזה מובן? מתמטיקה יודעים? אוקיי. שאלות? אין שאלות. שאלה שנייה, סרטוט שני? גם לעשות אותו? אבל אני אעשה את זה יותר מהר, כאילו בלי יותר מדי הסברים. ישר משוואות, ואם יהיו שאלות אז תשאלו. נו, למה? לא זה. מה יש לנו כאן? 45 מניוטון, הבנתי. ו-90. טוב, אז זה ייראה ככה. אם אני לא טועה, 1, 2, רואים, נכון? כאן זווית 90 מעלות, כאן אותה משקולת, זאת זווית אלפא, כאן זווית ישרה, וכאן תלויה משקולת אותו דבר. מה ידוע לי? איפה זה? הנה. ידוע לי ש-W שווה ל-100 ניוטון, אלפא שווה ל-45 מעלות. בדיוק אותו סיפור. בוחר נקודה הזאת. אילו גופים פועלים על נקודה הזאת? משקולת, חוט וחוט. יפה. כל אחד מהם מפעיל כוח מסוים. אז חוט, כאן מופעל כוח T1, כאן מופעל כוח T2, ולמטה מופעל כוח W. ספירת מלאי. מה עשינו? אני אתחיל מ-W. W פלוס T1 פלוס T2 וקטורי, מאוד חשוב, שווה ל-0. בוחר מערכת צירים. מערכת צירים, ציר X וציר Y. ציר X וציר Y. אז, סיגמה FX. סיגמה FX. משום מה אני אוהב להחליף צבעים. סיגמה FX, ב-X W שווה ל-0, ועוד T1 סינוס אלפא, אני על ציר X, נכון, קוסינוס, צודק, T1 קוסינוס אלפא, מינוס T2 שווה ל-0. T2 הוא יושב על הציר, לכן אין שם לא סינוס ולא קוסינוס. סיגמה FY, סיגמה FY, לפי ספירת מלאי, מינוס W, מינוס W, ועוד T1 סינוס אלפא שווה ל-0. זהו. מפה להציב. כן. אני יכול לעשות את ההצבה. מה? כי קוסינוס 90, למה שווה קוסינוס 90? 1. הצבה, בואו נראה. סיגמה FX. סיגמה FX בהצבה, אני אקבל דבר כזה. T1 לא ידוע. T1 קוסינוס 45 זה 0.71. מינוס T2 שווה ל-0. סיגמה FY. בסיגמה FY מינוס 100. פלוס T1 כפול 0.71 שווה ל-0. כאן ממשוואה. מה? כן, אני מבודד את ה-T שווה 1 ממשוואה בציר Y, מציב לציר X ומקבל תשובה. בסדר? אוקיי. מה הייתה הבעיה? לאלה שניסו ולא הצליחו. זיהוי כוחות? הבנתי. עכשיו זה מובן? טוב, נמשיך. שאלה 35 מהספר.
אני רוצה סעיף ג' וסעיף... טוב, נתחיל מ... נניח א' וג' אני אעשה, וד' וישר ילך לכם לשיעורי בית. כותרת, חוק ראשון של ניוטון. עדיין, חוק ראשון של ניוטון. אוקיי, מה ידוע לי בשאלה 35? חשב את הגודל הכוח הנורמל שפועל על גוף A על ידי המשטח, רגע, שעליו הוא מונח. משקל גוף A הוא 10 ניוטון. אז משקל של גוף A שווה ל-10 ניוטון. וגודל של כוח F 8 ניוטון. F שווה 8 ניוטון. צריך למצוא את הנורמל. בכל אחד מהמצבים. נתחיל מ... לא זוכר איזה סעיף זה. משהו כזה. זה יכול להיות גם א', גם ב'. דניס, אתה מעצבן אותי, אתה יודע? תעבור מקום. א', זה אחרי למעלה. לא משנה, אני אעשה למעלה, למטה. נניח שאני אעשה למעלה. אז. לא להוכיח, אתה צריך למצוא את כוח נורמל. זה כוח F. ממה מתחילים? מה? בבקשה. מקרן לבחירתך. אפשר? תבקשה שלט. לא יודע, מה שאלמוג רוצה. אני יכול להתחיל? אוקיי. מתחילים מזיהוי גופים שפועלים על התיבה. אילו גופים פועלים על התיבה? תיבה זה המלבן הזה. משטח, 1. כדור הארץ, 2. ואיזשהו גוף שלישי שמפעיל כוח F. אז... נורמל. אז יש לנו כדור הארץ, משטח ואיזשהו כוח חיצוני F. כדור הארץ, איזה כוח הוא מפעיל? MG, שכאן הוא נתון כ-W וכיוונו כלפי מטה. אז יש לי את W כלפי מטה. הלאה. כיוון של כוח נורמל. מה אנחנו יודעים על כיוון של כוח נורמל? מאונח למשטח. אז במקרה שלנו, לאן זה? מה הכיוון של נורמל? בכיוון של F. אני אעשה את זה בצבע אחר. הנורמל הוא גם בכיוון הזה. כוח נורמל. אין עוד גופים, לכן אין כוחות נוספים. סיימנו. מפה ספירת מלאי. ספירת מלאי, סיגמה F. אילו כוחות פועלים לנו? F פלוס N פלוס W, הכל וקטורי, שווה ל-0. מה יתרון בווקטורי? אתם לא מסתבכים עם סימנים, פשוט בודקים את כל הכוחות. הלאה. אחרי שמצאנו את זה, אני צריך למצוא את הציר, אני חייב לבחור מערכת צירים. מערכת צירים, נכון, אני לא צריך כאן שני צירים, מספיק לי ציר אחד, ציר Y. אני בוחר את הציר Y כלפי מעלה. ואז רושם סיגמה FY. סיגמה FY. למה שווה F בציר Y? 8 או מינוס 8? למה 8? כי הוא בכיוון חיובי של ציר שאנחנו בחרנו, אז אני מציב ישר 8. ועוד, למה שווה כוח נורמל? לא ידוע. לא ידוע. הוא חיובי או שלילי? הוא חיובי כי הוא גם בכיוון חיובי. ועוד, לא רוצה להציב את זה במספרים, נעשה את זה בצורה נורמלית באותיות. באותיות זה יהיה ככה, F פלוס N מינוס W שווה ל-0. שימו לב, אני לא, בסיגמה FX וסיגמה FY אני לא כותב וקטורים. הוקטורים נשארו כשהכל היה פלוס. אם יש לכם פלוס ומינוס שאתם מתייחסים לכיוונים, זה כבר בלי סימן וקטור. מזה אני יכול לבודד את הנורמל. נורמל שווה W מינוס F. אז נורמל שווה, במקרה שלנו, זה 10 פחות 8 שווה לשני ניוטון. F זה איזשהו כוח חיצוני.
למשל, יש לך ספר על השולחן, ואת מנסה להרים אותו, אבל לא מרימה עד הסוף, קלמר. לא מרימה עד הסוף, מפעילה איזשהו כוח. הלאה. סרטוט, כן. כן. ואני עובר לסעיף אחר, לא לבית. בבקשה. לא, לא, לא. היא ביקשה לא, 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 אז יש לה לא, לא, לא. שחר, בסדר עם שיעורי בית? מה לא הצלחת? למרות שהסברתי והיה סרטון. ניסית לפחות? זה לא קל באמת, ברגע שמבינים זה קל. בסדר, זה עוד תרגול, מה לא עובד? מזגן? כי את לא הדלקת אותו. לא, תסתכלי, אני מסתכל להצג. אז אולי תתקרבי. מה? לא, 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 לא. תכוון, תכוון ותדלק. את רוצה חום או קור? לא, אפשר פשוט... שלט, לשלט יש מגבלה של מרחק. מגבלה של מרחק היא נובעת מסוללות. מה? אם? כן. כן, כן. מקרוב זה יעבוד. אני יכול לעבור הלאה? עדי? אפשר? קנינו היא בדרך. כלומר, תוכלו להתפרע עם הניסויים. אוקיי, אז מצב הבא. מצב הבא הוא כזה. משטח אופקי, שוב אותו משטח אופקי. ככה עם קפקוף מסמנים משטח. עליו מונח גוף תיבה, אותה תיבה. רק שפעם כוח F, אני אפיל, אני אצייר את הכוח F בצורה אחרת. לא יודע. ממציא משהו, יכול להיות שיש משהו בסעיף. אוקיי? זה מה שאני רוצה. אני רוצה למצוא במקרה כזה כוח נורמל. ממה מתחילים? דניס, תעבור מקום. עברתי. נכון, ואתה ממשיך לדבר איתו. אני לא יופי. דניס, לפה. 24 זה קור. 20. 20 זה קור. נו, תעלה. ממשיך. שלב ראשון, אל תשאירו כוחות בצורה כזאת. אם יש לכם בסרטוט כוח שהוא פועל על קצה הגוף, אל תעשו את זה. ישר שאתם מעתיקים, תסרטטו כוח שמתחיל ממרכז הגוף. כאשר אנחנו מעבירים וקטור, לא בהכרח כוח, כל וקטור, ושומרים על גודלו וכיוונו, וכמובן שאנחנו מדברים על גוף נקודתי שהמימדים שלו לא חשובים, אני יכול להעביר אותו אם אני שומר על גודל וכיוון. כלומר, אני אצייר את הכוח ממרכז הגוף. ככה יהיה לכם הרבה יותר קל לחשב. זה כוח F. אז מערכת הצירים עוברת מהנקודה? בדיוק. אם מערכת צירים עוברת דרך נקודה הזאת, ואז הרבה יותר קל. זהו, מתחילים. אילו גופים פועלים על התיבה? אילו גופים? כדור הארץ. משטח, לא תיבה, משטח וכוח חיצוני. כדור הארץ, איזה כוח הוא מפעיל? משקל, שהוא כלפי מטה. משקל או MG. הלאה, משטח, איזה כוח הוא מפעיל? נורמל. כיוון של נורמל? מעונך למשטח, אנכי למשטח. זה כוח נורמל. כאן אני כבר לא יכול להסתפק בציר אחד, סליחה, לפני צירים. ספירת מלאי. W ועוד. F ועוד. כן, זה אותם נתונים, רק שכיוון אחר. גם יש זווית. ועוד נורמל שווה לאפס. למה שווה זווית? יש לי מישהו ספר במקרה? 30 מעלות. אלפא הזאת... לא, או 37-53. כי זה סינוס 0.6, קוסינוס 0.8. תדירות גבוהה. הלאה, עשינו את זה. שלב הבא,
אחרי שעשינו ספירת מלאי? פירוק. צירים. לפני סיגמה אני צריך את הציר X וציר Y. אלמוג מסגן בשבילך. הלאה. זה כבר משהו אחר. אבל זה 20. הלאה. סיגמה FX. סיגמה FX. אני מתחיל מ-W. W על ציר X? לא. 0, כי הוא מונח לציר ה-X. הלאה, F על ציר X. מוריד ענך מקצה של ה-F, מקצה של ה-F, כאן 90 מעלות. אם זווית הזאת היא זווית אלפא, אז למה שווה הרכיב האופקי? F קוסינוס אלפא. חיובי או שלילי? חיובי. כי אנחנו הולכים מתחילת הרכיב לסופו בכיוון חיובי. אז ועוד F קוסינוס אלפא, נורמל על ציר ה-X, 0. אז ועוד 0 שווה ל-0. כי נורמל הוא מאונח לציר X. אם כוח מאונח לציר, רכיב שלו על הציר שווה ל-0. בסדר? הלאה. סיגמה FY. W. מתחילים. W בציר Y. מינוס W. הלאה. ועוד. F סינוס אלפא. מוריד ענך מקצה הוקטור. כאן 90 מעלות, אם זאת זווית אלפא, גם זאת זווית אלפא הכי מתחלפת, אז מינוס W פלוס F סינוס אלפא ועוד N שווה ל-0. בואו נראה, כדי למצוא את הנורמל, איפה נמצא נורמל, באיזה משוואה? במשוואה של ציר Y. האם אני צריך משוואה של ציר X בכלל? לא. אז מה אני עושה? ממשוואה של ציר Y אני מבודד את הנורמל. נורמל שווה. נורמל שווה. תעזרו למתמטיקה. W מעבירים עם פלוס, מינוס F סינוס אלפא. אז נורמל שווה, W זה 100 ניוטון אם אני לא טועה, מינוס 10. טוב, אז 10 מינוס F זה 8 כפול סינוס 30 מעלות, שזה חצי, שווה ל-6 ניוטון. שאלות? כן, את מה? סיגמה FX. בסיגמה FX אני מתחיל. W על ציר X רכיבו שווה ל-0, כי הוא מאונח לציר ה-X. בסדר? הלאה. כוח F. כוח F, אני לוקח קצה הוקטור של כוח F ומוריד ענך. ענך, הזווית הזאת 90 מעלות. קיבלתי משולש ישר זווית. שבמשולש ישר זווית זה F, זה מה שאני מחפש FX, וזאת זווית אלפא. לפי הגדרה של קוסינוס, קוסינוס אלפא הוא שווה ל-FX חלקי F. כן. למה זה מה? למה זה 0? אין כאן 0. 0 זה נורמל. זה כיוון של נורמל, מעלה, והוא מאונח לציר X. אם כוח מאונח לציר X, אז רכיב שלו שווה ל-0. אז מקבלים ש-FX שווה ל-0? לא, FX מפה, אם תבודד את FX, FX הוא שווה ל-F כפול קוסינוס אלפא. שם קל, סינוס ממול, קוסינוס ליד. לא יודע, לא, זה בדיוק 6. איזה יכול להיות? סינוס 30 זה חצי. רגע, רגע, רגע. תבדקי בבקשה על מה מכוון המחשבון. מה כתוב לך למעלה, D או R? סינוס 30 זה חצי. בציר Y. אני צריך למצוא את הנורמל. בציר X לא מעניין אותי. אמרתי שאני לא צריך, אני לא צריך ציר X בכלל. אלמוג, זהו. ואחרון חביב. לא, זה תעשו בבית. יש גם... נו, אז למה? אתה מבזבז את חשמל. כן, באמת.
זה אחרון, לדעתי זה דלת ה. יש שם כוח אופקי או לא? יש שם עוד כוח, אז אני עושה ככה. יש שם כוח אופקי או לא? נו, אז מה? בדיוק. טוב, מוכנים? כמה יש לי זמן? כמה זמן יש לי? 10 דקות, אני אספיק. אני מאוד ממליץ לנסות להתרכז, מי שנרדם, להתעורר, כי מישור משופע ישגע אתכם עוד הרבה הרבה זמן. אם תפספסו את זה, תהיה בעיה. אז, נתחיל. תיבה, אותה תיבה עם אותם נתונים מונחת על מישור משופע. אילו גופים פועלים על התיבה? גופים. כדור הארץ ומשטח. כדור הארץ מפעיל כוח הכובד WMG שכיוונו למטה, לפה? לא. זהו. טעות נפוצה. כוח הכובד הוא למטה תמיד בצורה כזאת. W. הלאה. משטח. מהו כוח הנורמל? מאונח למשטח. מה זה מאונח למשטח? בצורה כזאת. זה כוח הנורמל. עד כאן? מה? יש כוח F? לא. שאלתי. בינתיים כלום. משטח חלק. עוד לא הגענו לחיכוך. כדי לדעת אם יש עוד כוח, את צריכה לדעת אם יש עוד גוף. אין כוח שהוא מופעל על ידי שאין גוף. לכן אני מבקש בהתחלה. משטח, יפה, משטח מפעיל נורמל. זה הנורמל. אנחנו עוד לא למדנו חיכוך, משטח חלק מצידי. בסדר? הלאה. מתחילים סיפור עם זוויות. כן, לבריאות. מה? אני שואל, אין F, נכון? בסעיף הזה אין F. שאלה מה צריך למצוא. צריך למצוא את נורמל. אותו דבר, צריך למצוא את נורמל. שימו לב, הבעיה העיקרית היא עם זוויות. אם אתם תתחילו לחפש כאן זווית, יהיה קצת מסובך. מה שאני ממליץ, אני ממליץ לעבוד בשיטה של אילי עצבני. מה אומרת השיטה? אם יש לכם תיבה שהיא מונחת על מישור משופע, אתם מנסים למצוא זוויות, לא מצליחים, מתעצבנים, והופכים את התיבה הזאת לאיזושהי נקודה קטנה. תסתכלו איך פעולה פשוטה כזאת תאפשר למצוא זוויות בקלות. אני עושה את זה בנפרד. אם יש מישור משופע, ובמקום תיבה אני מצייר נקודה כלשהי. על נקודה הזאת פועל MG כלפי מטה, ונורמל מאונח למשטח. מקווה שזה יוצא למאונח. זה נורמל וזה W. הלאה. אני בוחר מערכת צירים. מערכת צירים X ו-Y. ככה ש-X, בכל שאלות של מישור משופע, X הוא מקביל למישור. זה הציר ה-X שלנו. והציר ה-Y הוא מאונח לציר X. אנחנו יודעים שהנורמל הוא מאונח למשטח, לכן זה ציר Y. הזווית הזאת היא זווית ישרה. עד כאן? הלאה. שימו לב. זווית הזאת היא זווית אלפא. אם אני אמשיך את ה-W, אני אקבל כאן זווית ישרה. אם זאת זווית אלפא וזאת זווית ישרה, אז זווית הזאת היא זווית של 90 מינוס אלפא. בסדר? הלאה. בין ציר X וציר Y, הזווית הזאת היא גם זווית ישרה. אז אם כאן 90 מינוס אלפא, אז הזווית הזאת, הנה אני אצבע אותה. נכון. הזווית אלפא. תסתכלי, במשולש אני אעשה משולש, נניח משולש A, B, C. במשולש A, B, C, זווית A היא אלפא, זווית C היא זווית ישרה, אז זווית B זה 90 מינוס אלפא. לגבי זווית, בסדר? אז זווית אלפא היא בין ציר Y בסוגריים, המשך של כוח נורמל, וכוח
כוח הכובד. וכוח הכובד. מה? איזה מה? למה זווית אלפא? את הבנת למה זאת 90 מינוס אלפא? כן או לא? כן. אם זאת 90 מינוס אלפא, בין ציר Y וציר X זווית 90 מעלות. אוקיי? הזווית, שנייה, אני אנסה לעשות משהו, הנה. הזווית הזאת היא זווית ישרה, 90 מעלות. אז אם הירוקה זה 90 מינוס אלפא, אז הסגולה לא יודע זווית אלפא. חוזר לסרטוט מקורי. בוחר מערכת צירים. ציר X הוא יהיה מקביל למישור משופע, וציר Y מאונח לו. אז איפה זווית אלפא אצלנו? אמרנו שהיא בין המשך של נורמל וכוח הכובד. זאת זווית אלפא. שאלות עד כאן. זה הכי חשוב, לזהות את הזווית אלפא. נכון, לכן עשיתי אילי עצבני כדי להפוך את זה לנקודה. מפה את יכולה לראות שהזווית אלפא זה בין ציר Y ו-W. אז אני חוזר לסרטוט הזה, זווית אלפא בין ציר Y ל-W. זהו. לראות את זה בתיבה עצמה זה יותר קשה מאשר לראות את זה בנקודה. אז תעשו איזשהו סרטוט עזר בצד עם נקודה, תזהו את הזווית וזהו. מפה, ספירת מלאי. יש לי רק שני כוחות, אז W וקטורי ועוד N וקטורי שווה ל-0. סיגמה FX, סיגמה FX, תעזרו לי. מוריד ענך, סליחה, מוריד ענך על ציר ה-X. זאת אלפא, גם זאת אלפא. אני מחפש את הרכיב הזה. הרכיב הזה הוא כן סינוס. W סינוס אלפא, W סינוס אלפא, סינוס ממול, פלוס, סליחה, אני בציר X, נכון? זהו, אין לקוחות אחרים. נכון? נכון. סיגמה FY. לא עשיתי שווה לאפס, כי לא בהכרח שווה לאפס. כאן אני לא יודע. סיגמה FY. סיגמה FY, תעזרו לי. W קוסינוס אלפא, מה חסר לי? מינוס W קוסינוס אלפא, כי אם אני מוריד ענך, הולך מתחילת הרכיב לסופו, נגד כיוון חיובי של ציר ה-Y, לכן מינוס, פלוס W, פלוס נורמל, שווה ל-0. למה שווה ל-0? כי אני יודע שאם גוף מחליק, אז הוא מחליק רק בכיוון של ציר X, והוא לא עולה ולא יורד בציר ה-Y שאני בחרתי. בסדר, יש לך תיבה מגלישה שאיזשהו גוף מחליק במורד של מישור משופע. כן, אבל הציר Y שלך, איך בחר ציר Y? מאונח למשטח. אין תנועה בכיוון מאונח למשטח. זהו, מפה אני יכול לבודד את נורמל. נורמל שווה ל-W קוסינוס אלפא. נורמל שווה 10 כפול קוסינוס 30 מעלות. N שווה, זה 8.66 ניוטון. קוסינוס 30 אני כבר זוכר בעל פה. שאלות? זהו. צלצול מתי? ב-20? עוד 4 דקות. אני עוצר.